ראש הממשלה נתניהו, מתאם השבויים והנעדרים, ירון בלום, נפגשו היום עם בני משפחתו של אברה מנגיסטו, האזרח הישראלי השבוי בידי חמאס. אנחנו עם אילן מנגיסטו, אחיו. אילן, שלום לך. לילה טוב לך, אמיר. אילן, 1,326 ימים, נתחיל מהסוף. אתם יודעים היום משהו שלא ידעתם עד לפגישה שלכם היום על גורלו של אחיך? לצערי, עדיין לא. היום היה פגישה עם ראש הממשלה, ולצערי לא יצאנו בשורה חדשה או משמחת. כרגיל, שמענו את אותה מנגינה שהם עושים את כל המאמצים, ויש התפתחויות חדשות באזור שהם תולים תקווה שזה יכול לעזור להשיב את השבויים הנהדרים, אבל לצערי אין משהו משמח. ומה אתה יכול לומר לנו על אותן התפתחויות חדשות באזור ששמעתם אודותיהן? מה אפשר לומר? אני לא יכול לפרט הרבה, אבל אני יכול להגיד ההתפתחויות, הכל כתוב בכלי התקשורת, בעיתונות, ככה שזה לא משהו שחדש לי, אבל אני שמח שהייתה פגישה, כי המשפחה הציבה מספר דרישות, ואנחנו מקווים שיישמו את זה. אילן, כשאתם בעצם מבקשים, אם אני לרגע מתעכב על הדרישה המרכזית שלכם, תקן אותי אם אני טועה, להפריד את הסיפור של אח שלך, או את הדרישה להשבתו של אח שלך, מהדרישה להשבת גופות החיילים. אתם מדברים על עניין הומניטרי, תסביר לנו מדוע. חלילה, לא הייתה דרישה כזאת, לבינו משפחות החיילים. אנחנו פשוט ביקשנו מראש הממשלה שהגיע הזמן להפסיק עם השתיקה רועמת. יש פה אזרח חף מפשע שנמק בשבי, יש פה חציית קו אדום שחמאס מחזיק באדם חולה, והגיע שראש הממשלה ידרוש את השבתו הביתה בלי שום מחיר. והדרישה השנייה הייתה שהגיע הזמן לערב את כל הגורמים ההומניטריים בפרשה הזאת. כלומר, אתם כן חושבים שצריך בעניין של אח שלך למקד את הדרישה מול חמאס בערוץ ההומניטרי, להבדיל מעסקת חילופי שבויים או חילופי גופות, אם וכאשר תתרחש בעניין החיילים? תראה, אני חושב שזה לא מתפקיד לתת עצות לממשלה. מה שאני יודע שיש חובה ואחריות מוסרית למדינה לדאוג לחיילים ולאזרחים, להגן על חייהם וביטחונם, והם צריכים לעשות כל המאמצים. רק דרשנו מהממשלה שיש פה מקרה שונה, אזרח שלא קשור לסכסוך, ואם ראש הממשלה לא יצא בראש מורם וידרוש את השבתו, המצב לא ישתנה. טוב, אילן, נסתכל מבחינתכם, אתם מה, ממשיכים לשעות שם באוהל מול מעון ראש הממשלה? ממשיכים בינתיים במאבק? לצערנו זה המצב, אין לנו ברירה. כן. וגם ההורים אמרו לו איזה בנחישות, בנחרצות, שהם לא מתכוונים לשוב הביתה, אז שידעו מה קורה עם הבן שלהם, ואנחנו ממשיכים המאבק. בהזדמנות זו אני רוצה לקרוא לציבור, מחר יש צעדה. כן. מיד מרדכי לכיוון מעבר ארץ בשעה 3, לקרוא בדרישה להגינות והדדיות בזכויות הומניטריות. במעבר ארץ מגיעים משפחות אסירי חמאס שבאים לבקר, באים לדעת מה קורה עם הילדים שלהם, ולנו כמשפחה, כאזרחים, יש לנו זכות בסיסית לדעת מה קורה עם אח שלי. כן, בוא נראה את ההדדיות של חמאס בעניין הזה. אילן מנגיסטו, אני מודה לך מאוד על השיחה. תודה, אילן. לילה טוב. לילה טוב, אמיר. תודה.